משהו לא חוקי באוטו? אל תיגע, משהו לא חוקי באוטו? תסתכל עליי. דבר חופשי. משהו לא חוקי? הכל בסדר? אני הולך לעורך דין עכשיו. אם אתם רואים, אני במעצר בית, יש לי אישור לצאת מ-12 עד 9 בלילה, אז אני בדיוק בדרך למרכז העיר. אני מציג לך כרגע, איתי? זה צד מבית משפט. על הרכב. איזה שנייה? אוקיי. צד משפט על צד חיפוש על הרכב. לפני שאנחנו מתחילים ואני שואל, תהיה רגוע ודבר איתי. יש משהו לא חוקי באוטו? תהיה לך מספיק מזברת עכשיו. תסתכל עליי, יש או אין? אין בעיה. מבחינתך הכל בסדר. כן, צריך לשבת מצב, זה בפלאפון שלי. מבחינתך אין? אני לא יודע שיש משהו חוקי באוטו. אין בעיה, אתה מספר ימים עם האוטו, עוד פעם אנחנו מדברים, נכון? ראשון בן? יש לך כלב בן? 2. ששמו כהן? אמרת? איך קוראים לכלבים? חצוף, בלה, מה זה משנה? ומה הכלבים אוכלים? מה יש פה? מה, הכלב שלך אוכל ירוק? אולי הכלב זללן, אני יודע. לא, אח שלי עצור. יאללה. משחקים לא איתי. שים לו אזיקים, תעלה מול שמש 401 ולא יקדם בו במראות. בסדר? יש עוד משהו? סבבה. תן לי. עצור בחשד לסחר וסמים. צורף רק את היד? אוקיי. הרשם להיוועץ עם עורך דין. כל מה שאתה אומר יכול לשמש נגדך בבית משפט, אוקיי? וכרגע אתה עצור. סבור, תן לי את הטלפון שלי, קדם לי את באסל לפה. יש עוד משהו לפני שאני ממשיך? אני לא יודע מה יש ברכב, אחי. באסל מאזין? כמה הוא מדבר? אז כל זה מה שיש? כרגע זה שם. זה יצא מהאוטו שלך, לא מהאוטו שלך. האוטו שאני העליתי